לאחר שנטו אוהלים למגורים, החלו במדידות לחלוקת השטחים בין 17 המייסדים ובהכשרת הקרקע. ומשקרבה עונת הגשמים, מיהרו לבנות להם בתי אבן. עם בוא החורף השתכנו בצריף שעל הגבעה חברי בילו, תנועת עלייה שנוסדה במזרח אירופה. לאחר תקופת הכשרה קצרה, הגיעו הבילויים לראשון לציון, והיו לסחירי יום אצל האיכרים במושבה. חלקם עזבו להקים את גדרה, והאחרים העדיפו להישאר ונתנו תנופה להתפתחות המושבה. אך עד מהרה תפכה המציאות הקשה של יישוב קטן ומבודד על פניהם של המתנחלים הנלהבים. תנאי החיים הקשים והיעדר ידע וניסיון בניהול משק חקלאי הביאו אותם עד משבר. קשה מכולם הייתה בעיית המים. היה צריך להביא מים על גבי בהמות מבית דגן או ממקווה ישראל, מרחק שעתיים נסיעה בדרך קשה ומסוכנת, שכן מי עיון קרה הקרובים יותר נתגלו כמי אפסיים וכמקור לקדחת. הצורך למצוא מים היה עכשיו דחוף. מקום הקידוח בראש הגבעה מעלה היום חיוך על השפתיים, אבל אז הייתה זו שאלה של להיות. לנוכח הקשיים ועוד בטרם נמצאו המים, נשלח יוסף פיינברג, עיקר ממייסדי המושבה, לאירופה. ובפגישה עם הברון אדמונד דה רוטשילד בפריז, הצליח לגייס את עזרתו למושבה החדשה. זו הייתה ראשיתה של ידידות מופלאה שהגיעה לשיאה, כשהחליט הברון לקחת את המושבה תחת חסותו המלאה, להקים יקב ולנטוע כרמי יין מזנים משובחים. שנתיים נמשכה מלאכת בניית היקב, ועם השלמתו הייתה זו התשלובת התעשייתית הגדולה ביותר במזרח התיכון. היא פעלה בשיטות עבודה חדשות ובטכנולוגיות מתקדמות במושגי אותם הימים. הענבים הגיעו ליקב מקרמי האזור, והיינות שווקו כבר אז בארץ ובעיקר בחול.